נשאר לו גוף, הוא חי? כן. אז אתה רואה אותו? הנה, דוגמה, זה יש לו גוף, נגיד, לא חי? כן, כן. לא חי. אולי הוא לא רוצה לדבר איתך. אני שואל אותך, תעני לי. תעני לי, מה ההבדל בינו לבינך? זה לא מבינים? מה ההבדל, כן. שהוא מרגיש, שאת מרגישה והוא לא מרגיש, איך את יודעת? אולי יש לכם, אולי הוא מרגיש. אולי הוא מרגיש ואתה מדע. אני נותן לך את האפשרות לדעת. הוא מאוד מתוחכם, הוא עשה שהוא ירגיש, ולתעתע בך לגרום לך לחשוב שהוא לא מרגיש. הוא כל כך מתוחכם, שאומר, בוא נעבוד עליה. אני ארגיש ואני אגרום לך לחשוב שאני לא מרגיש. יכול להיות. כן, זה הגיוני. עכשיו תינוק, אם הוא לא מרגיש שהוא מרגיש, אפשר להרוג אותו. עכשיו צמח, בן אדם שהוא צמח. צמח, משותף, צמח. אם הוא לא מוטט שהוא מרגיש, אפשר להגיד טוב, לא מה שהוא מרגיש. הנה, הוא לא מדבר, מה זה פה נהרוג אותו? מה זה קשור? אז מה, אני לא מבין. אם הוא לא מוטט לך שהוא מרגיש, זה אומר שהוא לא מרגיש? מי, מה זה מחשבה לו? איך הגעת לזה בכלל? אני לא מבין אותך. את, כאילו, יש לך, אני לא זאת אומרת, אבל אני לא רואה שהוא מרגיש. זה שאת לא רואה שהוא מרגיש, זה לא אומר שהוא לא מרגיש. אני יכול להוכיח לך שהוא מרגיש. את מרגישה? יש לך רגשות? כן. מה זה הרגשות שלך? מה זה? מה זה עשוי? מי מרגיש? את מרגישה? מי מרגיש? הגוף או הנשמה? נשמה. אולי גם הוא יש לו נשמה שמרגישה. יש לו נשמה שמרגישה, רק שהוא לא יכול לדבר, אין לו פה. אולי. כן. עכשיו בוא נגיד שהגוף שלך מרגיש. מה בגוף שלך מרגיש? המוח. ומה המוח עשוי? מהאטומים, נכון? אבל האטומים שיש לך, יש אותם גם לא אותו אטומים. אז אם האטומים שלך מרגישים, גם האטומים שלא מרגישים, מה ההבדל? מה חשבת שאת יותר טובה ממנו? לא. מה לא? מה לא? את חשבת שזה חי, זה מת? אבל בקיצור, להיות אמיתי... זה דומה, לא. לא, לא, לא הבנתי. מה הוא דומה? מה את שונה מרובוט מדבר? במה את שונה? אולי את רובוט, תוכיחי שאת לא רובוט, אולי את רובוט מדבר? אולי עכשיו נשלחת לפה מהעתיד, ואת בכלל רובוט מדבר? בצורת בן אדם. אתה יכול להוכיח שאת לא רובוט? סייבור. אני שואל ברצינות, אתה יכול להוכיח שאת לא רובוט? אולי אני רובוט. אולי אנחנו רובוטים בנו מהעתיד. נו, איך אתה יודע? איך תבדי לי? אולי כולנו רובוטים בעולם, ורק אתה בן אדם היחיד פה. נחזור לסר אליי. כן, הלאה. בקיצור, להיות אמיתי הכוונה, לא שאני אגיד לך, את משוגעת, כי את עושה הפרדה, אין שום הפרדה, אין הבדל בין אדם לרובוט, וזה נגמר השאלה. אין הבדל בין אדם לרובוט? אין הבדל. ברצינות אומרת? ברצינות. אין הבדל בין אדם לרובוט? אין הבדל. אין הבדל בין שום דבר לשום דבר. אין הבדל בין אדם לרובוט? אין הבדל בינך שפה לבינך שפה, אין הבדל. את פה? כן, את פה? גם כן, כן, אין הבדל. לא, אני לא שם. יפה, את עושה הבדל. זאת אומרת, יש הבדל בין אימא לבין, לא, אין הבדל. אין הבדל בין איך שעל הכיסא לבין איך שעכשיו בחוץ. אין הבדל. אותו אחד. אולי אתה צריך להגדיש את הרובוט ואני בן אדם? אני אומר שאין הבדל, אני לא יכול להוכיח לך. אני אומר לך שאין הבדל. אתה אומר שאין הבדל. אני אומר שאין הבדל, איך אני אוכיח לך שיש? אני אומר שאין. את רוצה שאני אוכיח לך שאין? מה את רוצה שאוכיח לך? שאין הבדל? מה, את בן אדם? מה זה בן אדם? מה ההבדל? תסביר לי מה ההבדל בין רובוט לבן אדם, זה יפה, מה ההבדל ביניהם? מה ההבדל בין רובוט לבן אדם? מה, החומר שהוא עשוי ממנו? החומר שהוא עשוי ממנו, זאת אומרת שאם ניקח את הרובוט ונשים לו חומר בבחוץ של גוף, אז אין הבדל. זה עד בחומר, החומר עושה את ההבדל, כאילו מה, אם זה עד מפלסטיק זה דומם, אם זה עד מבשר זה לא דומם. לא מבין כאילו. לא, אני עד לא מבין. למה מבין את ההבדל? לא יודע. בואי תמשיך את הטקסט. רגע, בואי תלזרום. כן, מה? דבר, נו. כן, ההבדל, הוא עם ברזלים בפנים, ואני לא. ואתה במה עשוי? מעצמות, נו. מה ההבדל בין עצמות לברזלים? שבדל, זה עצם, זה ברזל. חומר אחר, לא? בסוג החומר, הבנתי. ואם נעשה רובוט מחומרים כמו שלך, אז זה כן יעבוד. רגע. אתה יכול לעשות רובוט שהוא ילד שהוא קטן כמו ילד קטן, ולקחת ילד קטן אמיתי, אמיתי, תכף תגיד לי מה זה אמיתי. ילד שנולד ויש לו הורים, ורובוט שאתה עשית אותו, והוא באותו, עשית אותו בערך שניהם באותה,
באותו גיל, הילד בן חמש והרובוט נראה כמו ילד בן חמש. כן, כן. ההבדל הוא שהילד הזה בן חמש יצמח ויהיה בן אדם, וזה יש להם כל החיים ככה. לא נכון, יש רובוט, יש רובוטים שגם מתפתחים, שגדלים. אם אתה מפתח אותם. לא נכון. לא נכון. קודם כל זה לא נכון. קודם כל זה לא נכון, אז את לא מכירה, אין רובוט מיינד בכל העולם. רובוט שאתה יצרת אותו, יש לך שליטה עליו. בן אדם מפתח את עצמו? זה ילד. בן אדם הוא גם רובוט. הוא מפתח מעצמו. מה זה מעצמו? העולם גורם לו לגדול. העולם. אז הוא גם רובוט, משהו מפעיל אותו. מה זה רובוט? רובוט זה מישהו שמשהו מפעיל אותו, נכון? נכון. אבל גם אותך משהו מפעיל. אבל לא, לא באותה צורה. בסדר, בצורה אחרת. זה כמו יש בתיאטרון בובות, אחד מפעילים אותו בשלט רחוק ואחד עם חוט. מה, יש הבדל? יש במחשב, יש עכבר על חוטי ויש עכבר עם חוט. שניהם זה עכבר. אז הוא אומר, לא, אבל אני עכבר על. אני לא רואה אם הוא מפעיל אותי, אני אין חוט. אתה יש חוט, רואים אם הוא מפעיל אותך? לא, אז גם אתה עכבר. אתה יודע שרק זה עם גלים כאלה, זה עם גלים כאלה, מה ההבדל? לא, לא עכבר, אתה החץ. אתה בא לומר, מה, יש הבדל בין עכבר שרואים את החוט לעכבר שלא רואים את החוט? את עכבר שרואה את הרובוט שלא רואים את החוט, והוא רובוט שרואים את החוט, זה הכל. זה כל ההבדל, אין הבדל נוסף. באמת ככה אתה רואה את זה? זה לא ככה אתה רואה את זה, זה ככה זה באמת. מה את שונה? באמת אתה לא רואה הבדל בין בן אדם בשר ואדם לבין רובוט שהוא... מה ההבדל? תספרי לי על ההבדל, מה ההבדל? אני עוד לא הבנתי מה ההבדל. את, מישהו מפעיל אותך, יש לך בחירה על משהו? מישהו מפעיל אותך הרי. את לא ראית את מי שמפעיל אותך? לא פגש או לא? נפגיש אותך, צריך לפגוש אותו? עשית, יש לך... מה דוגמה? יש משהו שאת יכולה לעשות בלי שיפעילו אותך? את מופעלת, את יודעת את זה? 24 שעות, מה כן? אז את רובוט. רובוט זה מישהו, משהו. מה, את מסרבת להכיר בכך, אני מבין. מה זאת אומרת, אני רובוט? אני לא רק מופעלת, אני לא מפעילה את עצמי, אבל רובוט... איפה, איפה? מה דוגמה את מפעילה את עצמך? מה דוגמה? זאת אומרת, כאילו עכשיו אני רוצה לקום ולצאת מפה, אני כל הכסף את זה, מי שאתה תפעיל אותי. לא נכון. לא נכון. רובוט, כדי שהוא יקום ויצא, הוא צריך שמישהו יפעיל אותו. נכון. אבל כשאני יקום ויצא, אף אחד לא צריך להפעיל אותי. צריך? אני צריכה להפעיל אותי. לא, אני אגיד לך מי צריך להפעיל אותך, הרצון שלך. הרצון שלי. למי מפעיל אותו? אז לרובוט אין את הרצון הזה שלו. לא נכון, יש לו. קודם כל יש לו. אין לו את הרצון הזה שלו. קודם כל את לא יודעת מה יש לו ומה אין לו, זה דבר ראשון. דבר שני, את היית פעם רובוט? אז איך את יודעת מה יש לו ומה אין לו? את לא יודעת, נכון? איך את מדברת בשמות? את יודעת מה אין לו? את אומרת, מה הוא מרגיש? לא יודעת מה הוא מרגיש. את פעם היית רובוט, את פעם היית כיסא שאת יודעת שהוא לא מרגיש? לא יודעת. אני מסביר לך משהו אחר. את מופעלת על ידי הרצון שלך. נכון? אם הרצון שלך ירצה, את תקפצי. אם הרצון שלך ירצה, את תשבי. הוא מחליט לך מה לעשות. אם הוא רוצה, את עומדת. אם הוא רוצה, את יושבת. אם הוא רוצה... אבל הרצון שלך, מי מפעיל אותו? לא את. תסיר קמיות. אני רוצה המתח ככה. מאיפה זה לקוח הנעימה הזאת? נו, בוא נחשוב על זה משהו. משהו רוסי כזה, לא? מה זה? כן, אבל בין רובוט לבין אדם יש הבדל בחומר. אין הבדל בחומר, החומר זה אותו חומר בסופו של תהליך. בסופו של תהליך. החומר זה אותו חומר, אטומים זה אטומים, זה לא... אטומים זה אטומים, זה לא משנה אם זה אטומים כאלה או אטומים כאלה, זה אותו דבר. זה אטומים כאלה, זה אטומים סוג אחר. והעניין הוא כאשר אין הבדל, אין הבדל. והעניין הוא כי כאשר האדם מתורד, תחכימי, תחכימי, את יודעת רגע, אני רוצה לדבר משהו. מה שקורה זה שפשוט אתה גם לא חשבת על זה בכלל. זה לא שאת כבר חשבת על זה והגעת למסקנה שאני אבל לא חשבת על זה, אבל רגע, אולי זה לא חשב. אז תחשבי מה זה תביא לי? קיבלת לי חומר ממחשבה, נכון? הלאה, והעניין הוא... אל תהיה פתוחה בשום דבר. והעניין הוא... עמוד 304. והעניין הוא כי כאשר האדם מברר את האמת לגבי איזה דבר, על האדם מברר את האמת הזאת, בלי שתהיה לו שום העדפה כלשהי לגבי התוצאה של ברור האמת שלו. כי בדרך כלל כשאדם מברר את האמת, תמיד יש לו איזו העדפה כלשהי.
שהוא מעדיף שהאמת יהיה כך ולא אחרת, מסיבות שונות של האדם. תסבירי.